אז מה קורה חברים? כאן אורי, בעוד סרטון חדש. לא חברים, בסרטון הזה אנחנו עוסקים בחשיפת משתמש, אז בואו נשים את זה, בואו נתחיל בלשים את זה על רמת כוח. זה כל האנשים עם ההיפרצ'ארט שלי, יש לי 10. הנה שלי, בול, דיינמייק, לו, אדגר, פנג, ליאון קרו, ספייק, קורדליוס, ויש לי שני אלה על מקס, מורטיס וליב. יש לי 12,000 קוינס ו-6,268 בלינג, ואנחנו כאילו אני ממש כאילו אוהב את הדמויות ואני מעלה אותם פשוט לגולדים. באתי איתו לגולד שלו, שנייה אני בגולד 2, בקרוב מאוד. רק הגעתי איתו שבוע וואו, הארדקור. עם מורטיס, הייתה אתמול, וכאילו אני ממש כאילו אוהב את הדמויות שזה מה שאני עושה. אוקיי, כפי שאתם רואים יש לי את כולם 79 מתוך 79, אז לא דינמייק שלי, עם הדמות עם הכי הרבה גביעים שלי, זה הסקינים שלי אליה. דינמייק יש לי זה 4, 3, Can't believe I have to do this. You better believe it. הסקינים שלי, אבל מה שכן May you find peace. One breath, one shot. סקינים, וכאילו לא מזמן קניתי אתמול בעצם קניתי 30 ביצים. תקלו עם מה נכנס לפה, קניתי עד לפה 6, 12, 18, 30, וגם קיבלתי סיכה, וזה ממש טוב בשבילי. קיבלתי אגדי אחד ויצא לי את הסקין של ברוק, איפה הוא? נו? Boombox, baby! הנה ברוק, יש לי גם מקסום ברוק. Move those feet to the boombox beat. The box goes boom! אנחנו כאילו בסרטון של היום יש דבר קצת מיוחד, אבל לפני שאנחנו פותחים את הסטארדרופ האגדי הזה, תנו לייק, תנו סאב ותפעילו את הפעמון, ויאללה בואו נמשיך בסרטון. אוקיי, ואני חייב תמונה, ואני מקווה שאו 1000 קרדיטים לתהילת עולם, אבל אני מקווה באמת סקין של 149 אלונים, בבקשה. בואו נקווה טוב, ואם יוצא פה סקין זה בגלל שאני אוהב את טרייב, אם לא אני לא יודע מה קורה. I like trees. היה זה מהספר הזה. מה אמרתי לכם? סקין ששווה 5,000 בלינג, שזה בעצם 149 יהלומים, ונראה לי נשים את זה למשחק אחד. בואו נשים, אלה התארים שיש לי, יש לי הכל מוזב, ציפור שללא זמן, דמוי אל וג'וג שירה. זה קצת לא יודע, יש לי את הדיימונד, אני יכול לשים ככה ועם זה. חברים, כמו שאתם רואים אני אוהד של טרייב, אני מתגאה בזה גם, ובואו נראה. זה המועדון שלי, מי שרוצה שייכנס, קוראים לו החברים הטובים, וכאילו גם אם הוא תפוס מלא עד הסוף, תיכנסו בכיף, הכל טוב, נאשר, ויאללה. יש לנו פה כמעט את כל המוטציות, חסר לי רק את של פני ושל בואו. וטוב חברים, זה החשיפת המשתמש שלי, וזה היה הסרטון להיום, מקווה שנהנתם. אל תשכחו לתת לייק לסרטון, להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון, ועד הסרטון הבא, יאללה ביי.